אהלן, תודה שחזרתם. שמעתם את אחותי הקטנה בביצוע חדש, מתוך בייבי אוריינטל, עם ז'וקה. שלום לך, ז'וקה מברזיל, ומרסלו נמי. מה נשמע? שלום. אתה אומן של גיטרות ומיתרים, וזה, אתה כלי הקשה. כלי הקשה ושירה, כן. תשמע, ברזיל חזקה בזמן האחרון, גם מונדיאל, גם אולימפיאדה. זה נגמר עכשיו, זהו. בשלום. מה עכשיו? זהו, אין איזה אירוע בברזיל בתקופה. מוזיקה. מוזיקה תמיד יש, ותמיד אתם עושים שמח, ותמיד מעלים חיוך. עשיתי כזאת בדיחה קודם, אמרתי, איזה יופי, המוזיקה הארגנטינאית שלכם, יוצאת מן הכלל. זה קשה לשמוע כזה, ברזילאי שאומרים לו ארגנטינאי. קרב, זה קרב, יש קרב. במיוחד שאתה רציני. לא, אני לא רציני. זה יותר גרוע שאתה אומר למישהו מאורוגוואי שהוא מארגנטינה, זה הכי גרוע. בואו תספרו לי על הבייבי אוריינטל. כן, אני הזמנתי 3. זה סדרה של דיסק ילדים, מאוד מוצלח. שני הדיסקים הקודמים היה מאוד מוצלח. עכשיו הוציאו דיסק שלישי, עוד לא יצא בעצם, עוד מעט זה יצא. הוציאו סינגל ראשון, שנשאר אחותי הקטנה של מתי כספי ואהוד מנור. מה חדש בגרסה הזאת? זה עיבוד לכיוון ברזילאי, וגם קצת אוריינטל, יש שם אוד וכלים מזרחיים. מתי כספי תמיד הייתה לו חיבה למוזיקה הזאת. נכון, נכון, אני עבדתי איתו הרבה שנים. ועכשיו עוד מעט יצא הדיסק, יש שם גם דיוויד ברוזה אורח ויסמין לוי. אני חושב ש... אז אתם מוסיפים את הניחוח הברזילאי, את הקצב. נכון, כן. ועכשיו אנחנו נגן גם היום מחרוזת של סמבות, עיבוד ברזילאי שלנו. איפה אתם מופיעים בדרך כלל? מה הפעילות שלכם? כל אחד עם פרויקט משלו, אני גם מנגן עם אומנים, יוני רכטר, אבל ב4 לאוקטובר אנחנו מופיעים ביחד, אני ומרסלו, בבית היוצר בנמל תל אביב. רק שנינו, זה מוזיקה שלנו בעיקר, שלי ושל מרסלו, עיבודים שלנו לקלאסיקות ברזילאיות, ויהיה כיף. מי הקהל בדרך כלל שבא לשמוע אתכם באירועים כאלה? קהל שאנשים שרוצים לשמוע מוזיקה ברזילאית, מוזיקה שמחה. באמת על המבצע הזה, אני יכול פשוט לשמוע אתכם איזה שבוע ככה. יש לו יותר ממני. הוא יש לו יותר, כן. זה תמיד נכון, זה מוזיקה שמחה, ומוזיקה שתמיד מעלה חיוך וכיף, מזכירה לנו סמבה. קצב כל הזמן. קצב כל הזמן, קצב כל הזמן. איזה יופי. בא לי להקפיץ כדור תוך כדי עכשיו. טוב, בואו, באתם לשיר. וזה הכי חשוב. אז 4 באוקטובר הופעה שלכם, כל אחד יש לו את הפעילויות שלו עם ובייבי אוריינטל 3 בקרוב יוצא, אז מוזיקה, ילדים גם מתחברים לזה, נכון? בטח, כן, כן. אז בואו נשיר ונשמח. אנחנו נשמע פה מחרוזת קטנה של סמבות מוכרות. נכון, אנחנו עשינו עיבוד לשני קלאסיקות ברזילאיות, טרנד אייזונזי של אדוני רמבך בוזה, גרסה עברית של אהוד מנור. מחובר לטרישטזה, שזה גם כמו המנון ברזילאי כזה, בעיבוד שלנו, שאנחנו נבצע את זה גם בבית היוצר. יאללה, בואו נעשה שמח. ז'וקה ומרסלו נמי, מוזיקה ברזילאי. Mas eu não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. אפילו דקה, אפילו דקה, אפילו לרגע אי אפשר. עוד מעט מחר, כן מוכרח ללכת. צר לי, כבר מאוחר. הרכבת יוצאת, רכבת אחרונה הלילה, 11 בדיוק.
favor, vá embora. Minha alma que chora está vendo o meu fim. Fez do meu coração a sua moradia. Já é demais o meu penar. Quero cantar aquela vida de alegria. Quero de novo sambar. Laia, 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 la. Laia, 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 la. Quero de novo cantar. תודה רבה לכם, אלבום חדש יוצא בספטמבר, 4 באוקטובר הופעה. כיף גדול שבאתם. תודה רבה. אנחנו מסיימים, ואנחנו מחר בבוקר אור ומאיה. אנחנו נהיה כאן, אני אהיה כאן בתוכנית מיוחדת לסוף החופש ותחילת שנת הלימודים, עם המון הפתעות, ויהיה שמח כאן באולפן ביום רביעי, בשעה 9 בבוקר, עם ילדים והורים ומורים, וכיף גדול. אז יום רביעי ב-9 אנחנו נהיה כאן. בייבי אוריינטל 3 יוצא בספטמבר. תודה שהייתם איתנו, תודה לכם. שיהיה לכם המשך חופש גדול נעים. מתחילים ללמוד ביום חמישי. ביי ביי. אחלה יום שני.